כן, אז אנחנו פה בסעיף ה' באנוכה הישנה, כלסכם מה אבות היה עד עכשיו. אז אומרים פה, אור אינסוף, למטה עד אין תכליס. אז היסוד הראשון היה להבין את העומק של אור אינסוף. שהפשט אור אינסוף זה שהאור עצמו הוא אינסוף מצד אחד. זאת אומרת שזה ש... זה שיש בעניין, שבער גופה יש בו את התכונה, את השלימוס, את העניין שהוא אינסוף. זה לא רק שהוא ער של אינסוף, הוא מגיע מהאינסוף, אבל הוא עצמו הוא מוגבל, אלא שהער עצמו הוא אינסוף. החידוש השני זה שאיזה סוג של אינסוף, איזה דרגה באינסוף. אז גם בזה החידוש, לא האינסוף כפי שזה מצד גילויים, אלא אינסוף האמיתי. כיוון שהאיר הוא מעין המואר, מצד אחד, איר מצד עצמי, זה שני הצדדים. איר מצד עצמי, לא יכול להיות אינסוף אמיתי. כי איר עצמו אומר שהוא רק האורי באלמה. האורי באלמה צריך להיות בעצם מוגבל. וגם אם יהיה לו בלי גבול, יהיה לו בלי גבול רק בפרטים. בלי גבול בהספשטוס, בלי גבול בזמן, בנצחיות. כמו שאומרים על נברואים, עוד מעט נלמד במים, ופה שיש נברואים שיש להם נצחיות. אז לא פשט שבלי גבול בכל הפרטים. יש פרט, יש תנועה מסוימת של בלי גבול. על דרך זה גם היה צריך להיות האור. האור יכול להיות בלי גבול, בנגיע להספשטוס, בנגיע לפרטים, וזה מה שהיה רמה מפנו הבין, שאמר איר אינסוף, שהאור עצמו אינסוף. אינסוף, בהגדורים ששייך להגיד בגילויים אינסוף. אבל זה מגיע חסידס ומגלה, לא... שהאיר אינסוף, בגלל שהוא מעין המואר, אז מתגלה בו גם המואר, גם העצם, גם העניין הזה, המיתיס עניין האינסוף, שזה כולל בעצם גם את האין תחילו. מה זה מתבטא? דבר ראשון, בסרבוס יש מאין, זה היבות הראשון. בסרבוס יש מאין, רואים את העניין של אין תחילו, והרי בסרבוס זה מגיע על ידי האיר. אז מזה מובן שבהאיר מתגלה לא רק ישלימו של איר, אלא גם, כמו שאומר במיימר, השלימו של כוח, כוח העצמוס, שזה הכוח לחדש, הכוח לעבוד משהו בלי אילו וסיבו, גם זה נמסר, מתגלה על ידי אוהר, אף על פי שזה היפר גדר אוהר מצד עצמי, זה החידוש פה. Yeah? כאילו יש פה שני צדדים, גדר אוהר מצד עצמי, זה גדר של היפר העניין של אין להתחילו, אוהר בעצמו יצועק, יש להתחילו, זה הגדר שלו, ויחד עם זה, מצד הביטל שלו, מצד הדוויקו שלו, מתגלים בו עניינים של אינסוף האמיתי, שזה אינסוף שבעצמו, וזה מתבטא ויש מים. זה היה באות הראשון. אז הוא הגיע, כן. איך יכול להיות שהאור עצמו הוא שאלה מדי מסובכת כדי לענות על זה עכשיו, נשאיר את זה אחרי זה, נצא מהסוגיה, לא כדאי לצאת מהסוגיה עכשיו. שאלה מאוד דקוס. בפייל אנחנו יודעים, כתוב בכל חסידס, כתוב בקבולה, כתוב במדרש, זה לא חידוש שהתחדש פה במים, שלפני הצמצום היה הוא שמוי בלבד. אז יודעים שהיה לא רק הוא, היה גם שמוי. ולא שנחסיד את זה נקרא, הוא זה עצמוס, שמוי זה האויר. זה אותו דבר מילה, אז יודעים שיש כזה דבר. איך זה קרה? זה עוד שאלה. למה יעשה? מה אומרים? אז אומרים, זה היה באות הראשון, כן? אז הוא הגיע ואמר, מה הזויה מחדש? איר אינסוף, למטה דין תכליס. יש, בגלל שהוא אינסוף אמיתי, בגלל שיש בו את השלימוס הזאת, האפלוי הזאת, שהוא מן המואר, לכן, למטו, כמה שהאור יומשך בסדר השטל שלו, והפעולות שמגיעים ממנו, בכל סדר השטל שלו, שזה לא רק איסאווס יש מאין. עד לאיסאווס יש מאין, יש לו עוד דברים שהוא עושה. האור פועל בכל המפה של סדר השטל שלו. אז בכל מקום מתגלה העניין הזה. מתגלה האינסוף שבו, עניין הבלי גבול שבו, ויחד עם זה, כמו שאמרנו, הבלי גבול האמיתי מתגלה פה. ועל זה הוא הלך בסדר מסודר. אז בהתחלה הוא דיבר בספירס אין קייץ. הוא הסביר את הסוגיה איך שלפני הצמצום. מה שחסידס מגלה, שלפני הצמצום יש לא רק
עניין של עיר פשוט שהוא בלי גבול ומושלל לגמרי מכל גדר של ספירס. יש גם את ההספשטוס של עיר, זה בלושן החסידס זה לא רק עצם עיר, גם הספשטוס עיר. העניין של הספשטוס זה ספירס, ברגע שאתה מתפשט אז פירושו יש פה ביטויים, פשט, מתגלה. אז אתה שואל מה מתגלה? אז אומרים מתגלה באיפן של אין קץ, מתגלה בריבו יפני, וכל איפן גופה הוא באיפן של בלי גבול. ועל זה אומרים שזה לא הפשט ריבוי שיוצא מאחדוס, אלא הפך, הריבוי הזה הוא ביטוי של האחדוס. זאת אומרת, כשאתה מסתכל על הריבוי, אתה רואה בהריבוי גופה את האחדוס. זה ריבוי כזה שהוא בעצם המשך, לא יציאה. הריבוי הזה זה המשך וגילוי של הבלי גבול האמיתי, כמו שרואים את זה במושל של אבוצינה, הנר שהוא מביא, וזה הפירוש האמיתי באנתוחת ולא בחושבון. האנתוחת זה האחדוס הפשוט, האחדוס שבעצמוס. והאחדוס הזאת גוף ומתגלה בה ולא בחושבון. עם הפירוש של עמית אל רבי, שלא בחושבון זה הספירס אין קץ. שבהספירס אין קץ מאיר האחדוס פשוטו. וזה גוף שאחרי זה באצילוס מאיר העניין הזה. שבאצילוס יש כבר 10 ספירס. ואף על פי כן אומרים שגם באצילוס מצד הכלים, יכול להיות העניין של איסקללוס מבלי אשר ימצא ראש וסוף, עמית איסקללוס איסקללוס, זה מתחיל מזה שבהואל לפני הצמצום יש מדרגה של ספירס אין קץ. במילים אחרות, אילו יצויר, לא היינו אומרים את כל הביור הזה. אילו יצויר היינו אומרים כמו שהיה מובא מספרי קבלה, לפני גילוי אלתר רבי, לפני גילוי אחסידס. שאומרים שמה, יש את העניין של עיר אינסוף, ששם לא שייך ספירס בכלל, גם לא ספירס אין קץ, עיר בכלל לא שייך לספירס. וכשהתחיל העניין של ספירס, זה כשהתחיל הרוצן לאילומס. בכלל, לפי הרמה מפנו, כל המושג של אינסוף, זה המדרגה של רוצן לאילומס. ברמה מפנו אין בכלל את כל העניין של עיר שלפני הצמצום. זה אחד הדברים זאת אומרת, באופן איך שאחסידס מסביר, באופן של אריזל. אצל הרמה מפנו הפירוש עיר אינסוף, הכוונה, המדרגה של כסר, המדרגה של רוצן. הרוצן, לאילומס, נקרא אינסוף. למה? כי הוא רק רוצן בלבד, ועדיין לא ספירס, רק רוצן לספירס. רוצן הוא אינסויף, ולכן הוא קורא לזה אינסויף, כמו שאמרנו, ולכן זה לא אינסויף האמיתי, זה כבר אינסויף בתויאר, ברוצן, אומרים אינסויף, מצד המיילה של רוצן, אז אם ככה זה כבר ביו בשלימות, בגילויים, זה כבר לא אמיתי זה העניין של אינסויף שאנחנו מדברים על זה. ולכן, ברוצן, אם הפשט אינסויף, הכוונה הרוצן, מדרגס הרוצן, וזה מה שהוא אומר שמוי, שמוי בגימטרי ירוצן, זה כתוב, זה אחד מהדברים שקבולה מדבר. אומרים לפני הצמצום, הכוונה שמוי, שמוי זה הרוצן לאילומס, הרוצן לאילומס אין סויף, וזה שמוי בגימטרי ירוצן, זה כל עניינים שדיברו לפני חסידס. אבל ברוצן יש כבר עשר ספירס, זה רוצן לאילומס. אז מה שאילומס, זה מה שיש ברוצן. זה לא שהרוצן היה למשהו אחד והפועל היה משהו אחר. ברגע שמתחיל רוצן לאילומס, יש כבר עניין של עשר ספירס, דלת אילומס, המספרים מכוונים, כך צריך להיות גדר הגבול, כך צריך להיות גדר האילום. וזה היה ביור לפני יחסידס. אבל אחר שהתגלה על ידי יחסידס חבד, התגלה כל העניין של ספירס אין קץ, שיש מושג של ספירס, שלא, זה לא מספר של עשר, זה בלי גבול ספירס, וכל ספירס היא בלי גבול. זאת אומרת שהאחדוס הפשוטו מתגלה גם בעניין העיר, בעניין הגילוי, מזה משתלשל על ידי ריבוי השתלשלוס של הקודים נקודים ברודים, שיהיה מציאוס של איסקללוס מבלי אשר ימצא ראש בסוף. שגם כשמגיע לכלים, וכלים וחרס מדידה והגבולה, אף על פי כן יש בכלים דצילס איסקללוס כזאת, כמו באיבורים שהם כול אחד ממש. מצד זה שהאחדוס פשוט אומר. אז כל זה המשך העניין פה במים. אחרי שהסברנו שאיר מעין המואר פירושו שבאיר יש גילוי של המואר, אחדוס פשוטו, העצם מתגלה באיר, התחילו מתגלה באיר, ובמילא, אז לכן באיר לא מוגבל בגדר של בלי גבול בלבד, יש בו גם ריבוי, והריבוי גוף וזה המשך של הבלי גבול, וכו' וכו' וכו'. ממשיך הרי בעלה והמים ואומר שזה לפני הצמצום. אחרי זה אבל היה צמצום. צמצום לחייר היה סילוק של עיר הבלי גבול. זה אחד מהעניינים שהאריזל גילה. האריזל גילה את העניין של צמצום בדרך סילוק. כשאתה אומר צמצום בדרך סילוק, לחייר פירושו, שזהו, נגמר הבלי גבול. בלי גבול נשאר אחורה. זה הפשט סילוק, כן? העניין הקודם לא נמשך. סילס מסביר מה ההבדל במיעוט וסילוק. מיעוט זה שיש עדיין המשך.
זה הפשט מיעוט, הדבר יורד, אבל בכל מקום יש עדיין, זה מתמעט, אבל זה עדיין לא, זה לא ניתוק, זה לא, איך אומרים, דרך קונקציון, התנתקות מוחלטת, זה המשך. אבל האריז"ל גילה, לא, יש סילוק. אז חיירא הרב בלי גבול הסתלק, ואז נשאר עניין של חול למוקים פונוי, ונשאר קו, נמשך עניין של, עכשיו פה זה עשר ספירס, מדידה והגבולה. גם פה הולך העניין של עיר הסוף למטה דין תכליס, שלמרות כל הצמצום והסילוק, אף על פי כן, גם בדרגה של עשר ספירס, נמשך גם כן העיר הסוף. זאת אומרת שהעניין של הבלי גבול של הקודש ברוך הוא, יהיה ממשיך להתבטות, להתגלות, עד כמה ששייך, כמובן לא באותו אופן שלפני הצמצום. בכל מוקם לפי עניין הוא היא, בלא שנבוסי לגני, כן? בכל מוק, ודאי שהבלי גבול כפי שהוא מתגלה אחרי הצמצום, זה לא כמו שהבלי גבול אחרי הצמצום. הסילוק היה, הסילוק זה אמיתי, זה לא דמיון. יש את העניין. צמצום שלא יקיפשו אותו, אומרים, אבל לא שלא היה סילוק. ויחד עם זה, זה גוף האחידוש, זה גוף האחלוי. אינסוף הוא למטה עד אין תכליס. האחלוי באינסוף זה שכמה שהוא יתעלם וכמה שזה, תמיד העניין שלו, הבלי גבול שלו, מתבטא בכל הפעולות שלו. כמה שאתה תראה, הוא מבטא, הוא מגלה את הבלי גבול שלו בכל הסדר שלו, בכל העניינים, גם אחרי הצמצום. איך זה מתגלה אחרי הצמצום? אז זה הוא התחיל לדבר בעילום הצילוס. הוא הולך ישר, יש עילום שלפני הצילוס גם, כן? אבל זה לא צריך הסבורת. הסבורת זה הצילוס. הצילוס זה כבר ארז בקיינים. ואף על פי כן אומרים, וזהו מביא מהצמח צדק, שהספירס זה הצילוס, למרות ששם זה כבר עשר ספירס, וכבר עשר ספירס בקהילים, אף על פי כן אומרים, בנגיע לעשר ספירס זה הצילס, בלי מה, שהם עדיין לא במדידה והגבולה. וכל המדידה והגבולה זה בפעולה. אז מה הצמח צדק מגלה לנו, שלא ידענו? שהצמח צדק מסביר שהעשר ספירס זה הצילוס, למרות שאנחנו קוראים להם גבול, זה רק כוח הגבול, זה לא גבול ממש. ההגבול הזה בביה. באצילוס זה לא עניין של הגבול עדיין. אז זה מגיע המשל, דיברנו בשיעור הקודם, יהיה כמו בן אדם שהוא כותב, אז הכתיבה בפה יהיה לי מוגבלת, אבל הכוח של הכתיבה היא בלתי מוגבלת. מצד הכוח, הכתיבה שביד, יש לך כוח לכתוב בלי גבול, ובלי גבול אופנים. יהיה? וזה שבפה יהיה לכתיבה היא מוגבלת, זה על ידי ההתלבשות בפועל בכתיבה. על דרך זה גם כלמיילו. מצד הספירס עצמם, כל ספירי חסד יכול להתבטאות בבלי גבול אופנים. זה אפילו שהוא כבר באצילס, אבל בעצם אצילוס הוא עדיין מאיר שם האורש של העיר האינסוף הבלי גבול, ולכן מצד אצילס גופה יכול להיות הספשטוס החסד באופן של בלי גבול. ועל דרך זה גבול כל ספירי. עוד יותר אומר אפילו ממהלכוס זה אצילס. מלכוס זה כבר מוקר לא אילם אז ממש, וגם שם יש ACS בלי גבול, וממילא מצד מלכוס להצילס גם יכול להיות, מצד המלכוס יכול להיות שהנברואים יהיו באופן של בלי גבול ובלי גבול איפנים ובלי ציורים, ועדיין לא מצויר באיזה אופן זה יהיה. כדי שיהיה נברואים מוגבול עם ממש, אז זה אומרים שיש פרסו, ולא שנה מים ופה שמביא מעצמך צדק מלך מתת ומלך סנדל. זה בסגנון אחר, זה מה שכתוב יוסידס הפרסו, זה רק שמות אחרים. yes, זאת אומרת שצריך להיות לבוש המיילים כדי להעלים על העניין של הבלי גבול שבאצילס, כדי שיוכל נברו שהוא לגמרי מוגבל. זה הנקודה שהוא מסביר בסעיף הקודם. מה שיש פה דבר מעניין זה אולי כמה מילים. הוא מביא במיימר של הפרידיק הרבה, הוא מביא שזה מה שכתוב שיש יוד בייז אלפין אלמין בגלגלתה, אז זה לא אלמין ממש ולא גלגלתה ולא יוד בייז, זה רק לפי, אז רוצים להביא את זה בתור דוגמה לעניין הזה שהוא עצמו בלי גבול, יבוא ממנו גבול אבל הוא עצמו בלי גבול. אז בכלל בחסידס, לא אם אמרתי את זה בשיעור הקודם, אולי כן אמרתי את זה, בכלל בחסידס בפרידיק הרבה לא ברור על איזה מדרג הוא מדבר, איפה זה בדיוק הדבר הזה. במים של הפרידיק הרבה לא ברור אם הוא מדבר באילומס של לפני הצילוס, או מדבר בהצילוס, או מדבר, זה לא, הוא לא מפרש על מה הוא מדבר. אבל רואים שהרבה לומד פשט פה שהכוונה זה במלכוס דאצילס. זאת אומרת, בחסידס כמחפשים את הסוגיה של גלגלת, אז ברוב המיימורים גלגלת זה כסר.
זה היו בייז אלפין אלמין ביאס ובגלגלת, זה הכוונה האלומס כפי שהם בקסר. כמובן קסר, כמו שאמרנו, קסר זה רוצן, ורוצן הוא בלי גבול. כשנמדנו בסמכי, רוצן זה, רוצן אין בו, אין בזה, רוצן זה גילי הנפש, דרך זה למיילו. ובמילא, כשאתה אומר אלמין בגלגלת, ברוצן, בקסר, ודאי שהוא באופן של בלי גבול. הרב אבל לומד פשט פה שגלגלת, הכוונה פה במיימר, זה במלכוס. מלכוס דה צילס. ולכן הוא מציין ללקוטי תירה וירסטיך. הוא מציין פה, אומר שמוסבר במיימר של הצמח, במיימר של אלתר רב, הצמח צדק, איך אומר פה הלשון? הצמח צדק, לקוטי תירה, פרשת במדבר. הוא מציין לצמח צדק בלקוטי תירה, פרשת במדבר. זה המיימר וירסטיך לי לאילום. ששם הוא מדבר על הפוסוק הלא מסיימיס פה וכו', אז שם מדבר על איזבנינוס בעניין הבליגבוס בנברוי וכו', אז שם הצמח צדק מביא בהגוי בלקוטי תירה שהעניין הזה מדובר במלכוס דאצילס. מלכוס דאצילס יש שם ריבוי אייסיאס, וכל האייסיאס הם מוקר לנברויים. מהאייסיאס האלה יבואו כל סוגי הנברויים בביאה, אבל זה בביאה, כשהאייסיאס נמצאים במלכוס, אז האייסיאס הם באופן של בלי גבול. זאת אומרת שהאייסיאס הם לא מוגדרים באיזה אופן צריך להצטייר. סתם קצת, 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 אולי הגדורה, קצת, לא יודע, לקרב, לא יודע, הקופונים, קצת לתת לזה משמעות לסוגיה הזאת, שאומרים שיכול להיות באופן של בלי גבול. יש הרי מיימר חזל מאוד ידוע שמובא ברסידס, ונגיע לשם שין ד' י', קשור עם הזמן, האמורים של הפרשה, שמדברים על העניין של הגילוי לאובס, שם שין ד' י'. אז כתוב, מה השורש של השם הזה? שין ד' י', מה זה אומר? שאומר לי לא מדי, אחד מהפירושים, כן? שין ד' י', מה? שאומר לי לא מדי. כתוב במדרש, שכשברוך הוא ברא את העולם, היועי לו מרחי ואילך, היה איזו התאבות באופן של בלי גבול, עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו, לא מידי, זהו, מספיק. זה ציור הגש וזה נתפס משהו, מה קרה שם בדיוק? כן? כאילו היה פה התפשטות בלי גבול, ואז אמר לו, לא מידי, יעצור. אבל זה קשור מה שלומדים פה. זאת אומרת, מצד הקדוש ברוך הוא, גם מצד הספירס דה צילס, אפילו מצד מלכוס דה צילס, אז בגלל שזה בכל הדרגות מאיר, נמשך, האינסוף שבו, אז לכן מצד מלכוס דה צילס באמת יכול להיות איסאוויס באופן של בלי גבול. אז איך זה בדיוק יעבוד אנחנו לא יודעים היום, אבל יש כזה מושג, וזה הפשט שאומר, אוי אוי לא מאי לך ומרחיב, כאילו העולם מצד עצמו היה מתפשט בלי הגבולס. והקדוש ברוך הוא צריך לתת לזה את הכוח הגבולה שלו, את הצמצום, את ההלם, כאילו לשמור. אז בקבולה, מה אומר הצמח צדק בשיר השירים, שזה העניין של הנעליים. מה שאומרים שיש נעליים דשכינטה, כביוכל, מלוכים שהם כביוכל מלוכים, יש, שזה בכלול עניין הפרסו שמעלים, מלביש, ועושה שיהיה העניין הזה שהאיסיס לא יתגלו באופן של בלי גבול, ושיצא מזה אילו מה שמוגבול עם המש. עד כאן מה שלמדנו במיימר עד עכשיו. ובמילא, מה החידוש פה? אז יוצא מזה שיש את העניין של אינסוף, החידוש באינסוף למטה, עד אין תכליס, עד עכשיו למדנו שלושה שלבים בעניין הזה. אינסוף למטה, עד אין תכליס בעניין האיסהבוס, שהוא מהווה יש מאין, זה היה אבות הראשון, מאלתר רבי. אחרי זה אמר אינסוף למטה, עד אין תכליס, זה העניין של ספירס אין קייץ, זה היה אבות של המיטל רבי. ועכשיו אנחנו אומרים, אינסוף למטה, עד אין תכליס, בנגיע לאילו מהצילוס. שזה אבות שהוא מביא מהצמח צדק. אז זה השלושה עניונים שלמדנו עד עכשיו. עכשיו הוא ממשיך הלאה בסעיף ה', והולך להגיד שיש את עכשיו עוד עניין של אינסוף למטה לנתכליס, אפילו בביאה. שזה החידוש הכי עמוק. הכי ירד. חידוש. אפילו ביאה. ביאה כבר מסתיים הקו. מילא בנגיע לקו, מכיוון שהקו הוא האורם אינסוף, הרי כל אבות היה אמן המוער. אז מכיוון שהקו הוא האורם אינסוף, אז אפילו שהקו בא אחרי הצמצום, בגלל אבל שסוף כל סוף הוא האורם, והאורם זה אמן המוער, ולכן בכל הדרגות נמשך בהם האינסוף.
ולכן גם באצילות יכול להיות ביטוי של אין סוף, וזה מתבטא בעניין של אצילות. אבל בביאה כבר אין את הקו. הקו מסתיים באצילות. יש פרסו. ואף על פי כן, זה החידוש שאפילו בביאה, גם שם יש את העניין של אין סוף למטה דין תכלס. איך זה, איך מסבירים את זה? זה עכשיו הולך המים. אז בוא נקרא. ממשיך במיימר שגם בביאה על ידי ההסלבשות במיוף ופמייך בניאולים שהם המלוכים בכלל ובפרט המלוכים התד וסנדל שעל ידי זה נמשך בביאה, כן? אילו מסביאה צריך להיות הסלבשות במיוף ופמייך בניאולים. פוסוק אומר מיוף ופמייך בניאולים, זה פוסוק של השירים שאומר כביוכל מדברים על השכינה, yeah, והוא אומר על השכינה כאילו שיש לו נעליים יפות. מה עבוד פה? שהשירים זה הכל זה מושל. הכוונה היא שמצד אחד נעליים יש להם שתי תפקידים. מצד אחד הנעל, התפקיד שלו זה תפקיד של לבוש המחסה. לא צריך להיות יפה. המטרה של נעל זה כדי לשמור, שלא יהיה נזק, לשמור על הרגליים שלא יתלחלחו. אז זה גדר, זה משהו, ולכן פעם הנעליים לא היו... היה חתיכת עץ, כמו שרים בגימורה, מדברים על נעליים, זה היה חתיכת עץ עם חוט, זה היה משהו מאוד גס, מאוד, העיקר לשמור שלא יהיה נזק. אבל יש את היופו פעמייך בנעולים, זאת אומרת, יופי בעניין שעל ידי הנעל נעשה עוד תספס יופי בעוד. מה הסברה בזה? אז בחסידס יש מיימורים שלה, תראה בכל העניין, שמצד אחד הפרסו, הלבוש, מעלים, זה הנעליים כביוכל של השכינה, שמסתיר על השכינה, אבל מה יופו פה מהיר זה, שעל ידי עביד הסעודום, שהוא מזכך את העולם, מזכך, אז להפך, הוא עושה שהנעליים יהיו, נעליים שפועלים, שלימוס, גילוי, חולי, זה עבוד שתירו מצווס, ועביד הסבירורים, פועל גילוי לקוס באופן יותר עמוק, וכולי. על קופונים, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שמה, שמלכות הצילי להתלבש בנברואים, צריך להיות עניין של, של, ה, של הלבוש, שזה העניין של מלך מתת ומלך סנדל. שעל ידי זה נמשך בביאה, במגוד לו מעשיכו, במורב לו מעשיכו. Yeah, בזה נעשה כלולוס הנברואים, ששם אומרים, במגוד לו מורב לו, הנה, בין הנברואים בצבא השמיים שלם נאמר מגוד לו. ובין צבורת שהם בריבוי עוצם ונאמר עליהם מורבו, הנה גם בוהם יש נויו עניין דה בלי גבול, ולא רק בלי גבול בקוי אחר, אלא בלי גבול בפוי. כאן הרי ומתים פצצה. אז הוא אומר ככה, גם כן, זה הכל לבונה במים של הפרידיק הרי, וזה פלא עוצם איך הרי ורואה את הכל בתוך המילים של המים. אלקופונים. קודם כל נגיד מה כתוב, כן? אחרי זה נעשה להסביר. אם אנחנו חוזרים לשורש, להסתכל בסעיף יוד בייס של המיימר של הפרידיק הרבה, אז הפרידיק הרבה אומר, אחרי שהוא מביא את העניין של האירסוף, כפי שזה מתגלה בספירס, בצילוס וכו', אז הוא אומר שגם בביאה, זה לא שנאמר איך אמר איך הלושן של המיימר, עד שגם במדרג, עד שגם מדרגע יש התחתינו, מדרגע ציון מלכוס הצילס, הנה בו ממנו, הריבו והיסבו, עד אין מספו. כמו שקוסו מורב ומעשך ומגודל ומעשך וריב הנברואים והנברואים. אז במיימר של הפרידיק הרבי הוא אומר עבוד כזה, במיימר של הפרידיק הרבי הוא אומר איפה רואים את האינסוף למטה דין תכליס. מעניין, רואים את זה במלכוס דאצילס, שמלכוס דאצילס מהווה נברואים של ביה, והוא מהווה נברואים באופן של מורב ומגודל, ריבו הנברואים גדול הנברואים. זה כל מה שהוא אומר, לא יותר מזה. לא רואים פה שום, כל מה שהרב אומר, זה בואו, פשטוס, מה הפרידיק הרב אומר? הפרידיק הרב אומר, יש מרובו ומגודו. אז ידוע, והוא מציין לתרויו בו אירו. שם אומר, כמו שקוסו בדיבור המסחיל בו אירו. אז הרב מציין למיימר של תרויו בו אירו, המיימר השני, יש בו אירו, תרו, שתי מיימורים, והמיימר השני מדבר על מרובו ומגודו. שם כתוב, הרי יש שני פסוקים. הפוסק אומר, מורב ומעשיך הווי כולו מחוך מוסיסו. זה פוסק בטילים קובדלת. אומרים את זה בבוקר, בתפילה, כל יום. ויש את הפוסק, מורב ומעשיך, סליחה. אחרי את הפוסק השני, מגודל ומעשיך הווי, מועד עומקו מחשבי סיכו. זה במזמר של יום השבת, כן, זה אומרים בשבת. זה שני פסוקים. מה ההבדל במורב ומגודל?
אז אומר אל תראה בבתרו ואירו שבצבוע השומיים בעיקר רואים גדלוס. העניין של גדלוס זה איכוס. גודל. גודל זה ביטוי של איכוס, לא כמוס. Yeah? לא גודל של שמן. גודל הכוונה עניין של גדלוס. כמו שאומרים על הקודש ברוך הוא, גודל הרי ומול ומייד, גדלוס. Yeah? אז אומרים שבצבע השומיים רואים את הגדלוס של הקודש ברוך הוא. מה גודל מסר? עוד מעט נראה במה רואים את זה, אבל בפרשת זה מובן. צבע השומיים רואים שם את האפלוי והגדלוס של הקודש ברוך הוא. נברוא עם ניילים, נברוא עם תכן ניילים, עומק, הגודל מהסכו, מועיל עומקו מחשב מסכו, רואים עמקוס, רואים אפלויה. זה ועוד אחד. בצבא אורץ, רואים את העניין של ריבוי. הגדלוס לא מתגלה כל כך, אבל הריבוי, עניין, כי זה עבוד של קמוס. בגשמיאס יש יותר את המיילה של קמוס. ריבוי הנברואים, ריבוי דויים, ריבוי צמא, ריבוי חמוס. ודאי שבשניהם יש את שניהם. זה לא הפשט שכמה... גם בצבא השומיים יש ריבוי. ריבוי כוכבים, עד רבי. ריבוי כוכבים זאת אפילו יותר, וכו'. לא מתכוון לשלול. יש בשניהם, וגם פה למטה, אם אתה מתעמק, ודאי שיש גדלוס, גם בצבא. אבל לפה עיקר העניין. בצבא השומיים מבטא יותר את העניין של גדלוס, איכוס, מיילס האיכוס, וצבא אורץ מתגלה יותר מיילס הקמוס. העניין של ריבוי. שניהם זה ביטויים של, של גדלות של הקודש ברוך הוא. דוד המלך מתרגש, כן? הלשון, מה רב ומה גודלו, זה ביטוי לא של שאלה. זה ביטוי של הספיילוס, כן? דוד המלך מתבונן בעולם ומתרגש. הוא אומר, וואו, מה רב ומה סך הווי? איך יכול להיות כזה דבר? זה אף לא, ריבוי. עניין הריבוי. מה גודלו? גדלוס באיכוס. אז במים של הפרידיק הרבה, מה הוא רוצה להגיד? שכאן רואים ביטוי של הבלי גבול, עד כמה ששייך בתוך נברואים. זה שמלכוס דאצילס מהווה נברואים באופן של גדלוס, גודלו מעשכו, ועל דרך זה נברואים באופן של ריבוי, ריבוי מעשכו. זה גם כן ביטוי של העניין של האינסוף, כמה ששייך להגיד בנברואים עניין של האינסוף. זה האפלויה הזאת של מורבו ומה גודלו, זה האינסוף של הקודש ברוך הוא כפי שמתגלה בהיסבוס של הנברואים, בעניין הגדלוס ובעניין הריבו של הנברואים. עד כאן זה המים של היקר. מגיע הרבה ואומר, מה כאן העומק? ריבו נברואים, נו, מה? ולכן אז זה נקרא אינסוף? זה גדלוס הנברואים, אז זה אינסוף, מה כאן עבוד? אז כן, הרבה רוצה להגיד שהפשט הוא כשאומרים הגודלו, הכוונה הגדלוס זה הגדלוס האמיתיס. שהגודל האמיתי הוא בלי גבול. בעצם המילה גדלוס זה מילה ששייך אל הבלי גבול. כמו שאומרים בתפילה. כמו שאמרנו, גודל הווי הוא מול מייד, גודל הווי לגדולו סיין חקר, גודל הווי מול בעיר אליקנו. אז בחסידס הרי מסבירים שהגודל, אוקיי, לגודל, אל תראה במביא בשחת במונה, גדלוס האמיתיס, זה בלי גבול. אז כשאומרים, מה גודלו מעשיכו, הכוונה שיש בזה גילוי הבלי גבול. לא רק שיש סתם עמקוס, שיש בזה גדלוס, באיכוס, יש עניין של בלי גבול בצבע השומיים. זה מה שרוצים להגיד. וכאן הרבה מוסיף חידוש יותר גדול. אז בפשטוס אני אומר, אוקיי, אז אנחנו צריכים להבין איפה רואים בצבע השומיים ביטוי של הבלי גבול של הקודש ברוך הוא. ועוד מה נראה שזה מה שהרבה הולך לבאר לנו באמת. שיש בצבע השומיים תכונות, גדרים, עניינים שהם לא שייכים לגבול, מגיעים מצד הבלי גבול. זאת אומרת, אתה מסתכל בצבע השומיים, אתה מתבונן, תגיע להקורא, שיש כוח הבלי גבול שרואים בצבע השומיים, ולכן מה גודלו? גודלו של בלי גבול. כמובן זה הבלי גבול שמתגלה בתוך דבר גשמי. זה לא הבלי גבול האמיתי של לפני הצמצום, זה לא ספירה סיין קייץ, זה שמיים גשמיים, זה כוכב גשמי, זה שמש ויורח גשמיים, אבל יש בהם תכונה ששייכת לבלי גבול, וזה רק בגלל שאינסוף למטה הדין תכליס, אז הבלי גבול שלו מתבטא כמה שהוא יכול להתבטא בעניין של צבע השמיים. אבל זה עדיין לא עיקר החידוש של המים. אבל
רבי בא ממחדש שגם בצבא אורץ יש את הבלי גבול. בגולוי רואים את זה יותר בצבא השמיים, אבל לא הפשט שבצבא אורץ אין להם את העניין של בלי גבול. כמו שאמרנו, באמת יש לשניהם את שניהם. ההבדל הוא שבצבא השמיים רואים יותר את הבליטו בהמחושת הבלי גבול, בצבא אורץ רואים יותר את הריבוי, אבל בעצם בשניהם יש את שני הדברים. אז גם העניין של הבלי גבול של גודלו נמצא לא רק בצבא השמיים, אלא גם בצבא אורץ. וזה מה שהוא אומר, ולא רק בלי גבול בקויח, אלא גם בלי גבול בפויל. במה זה מתבטא? אז עכשיו הולך המשך המים לבאר את העניין הזה. הבנתם את הנקודה? זה הקדומה פה, כשהרב מכניס אותנו לסוגיה של להבין איך האינסוף מתגלה גם בנברואים. איפה רואים את העניין הזה של בלי גבול בנברואים? צבא השמיים. ואיך בצבא השמיים נגיע גם לצבא אורץ ונגיע את הבלי גבול? מה ההבדל ביניהם וכו'. אז זה הרב מסביר פה. כמו שנבאי, איפה ידעו שסענו מהרעש, בהמשך מים רבים. רוצה להקדים, לפני שאני הולך להיכנס לרב מרש פה, דבר מעניין, כדאי יש בפברנגן של י' שבט, בכלל הפברנגן של י' שבט אושר חובי, זה פברנגן נפלא. נפלא יש שבטרם. כל הפברנגן, פברנגן עצום, אחד מהפברנגן הכי חזקים שאפשר לתת, להגיד מצד הנפש הבא מספילה. אחרי במסביר שם עניינים יסודיים, סקשרס וחסידס, בעבי זה, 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 זה פותח עולם שלם. בין הדברים שיש בתוך הפברנגן, הרב מספר את הסיפור של מורה בו מהסכו. אני חושב שזה, כן, זה לא במקרה. זה פשוט, המיימר מלמד על השיחה, השיחה מלמד על המיימר, אבל זה קשור. הרב מספר בהתחלת הפברנגן, אחד מהשיחה, שנייה או שלישית, הרב מספר על הנשיקה החסידית, חסידי של כוש, חסידי כרב היה ילד קטן, הוא שם במיטה, הם מכירים את המייסי, כן? והאבא, הרב רשב, למד חברוס חסידס עם רב ינקי מוטל פולטאבר. לשישי שהוא למדו חסידס, וכל הבית היה רק שתי חדרים, אז הם למדו באותו חדר. באותו חדר, הילד ישן, באותו חדר הם למדו חסידס. ובאמצע לימוד, רב ינקי מוטל פולטאבר אמר שהוא נראה ילד יפה, פס משהו שיש לו... שנראה שהוא נולד בתהרה. זה ביטוי שם של רב רשב אמר שהיה לו חשק לתת לו נשיקה. ואז הוא אמר שיחליף את הנשיקה בסידי של כוש. כן? הוא אמר שבביס המקדוש היה לא רק קורבונס, היה גם כסף וזהב, אז הוא יחליף את זה על נשיקה חסידית. ואז הוא כתב את המים המורב ומעשיך השם. המים הרזה... הוא שמר על זה, וכשפרידיק הרב היה קרוב לבר מצווה, הוא נתן לזה מתנה. זה אחד מהמתנות לבר מצווה, היה מים המורב, הוא אמר לו, זה חסידי של כוש, יום אחד אני אספר לך, וכשנהיה חתן, שם באזור, אז הוא סיפר לו את הסיפור. זה מעניין, כל הסיפור מאוד, מאוד, סיפור עם הרבה רגש, כמובן עם הרבה עומק גם, זה אומר משהו מאוד עמוק, יש כמה בפרטים. רב מספר את זה, רב אפילו מתרגש, כשהוא מספר את זה, שומעים את ה... הקלטה, באמצע הסיפור קצת מתרגש מהתוכן של הסיפור. צריכים להבין את הסיפור. אבל העבוד של מורב הוא מהסכו, אז הרב שם אומר, מה בשיחה? למה דווקא כתב מים על מורב הוא מהסכו? מה העבוד? העבוד של המורב הוא זה שהעבוד של האליקוס, הבלי גבול של הקדוש ברוך הוא חודר בדבר הכי תחתון. מורב הוא, אומרים דווקא נברואים של צבא האורץ, נברואים התחתנים. וזה גופה שאומרים שבנברואים התחתנים יש את המורב הוא, זה נובע מזה שהאינסוף הוא למטה דין תכליס, והעומק של הלמטה דין תכליס מתבטא דווקא בדבר הכי תחתון. אז בורא, אנחנו קצת מבינים דרך המים על הזה. סתם אני אומר יותר הקדומה, שהרב פה נכנס לעניין של מורב הוא, זה קשור עם הזה שהוא דיבר בשיחה, עם הסיפור שהוא סיפר שם. אז הוא אומר שאדמור המערש כותב בהמשך מים רבים על הפוסוק, שאו מורי מניכם וראו מי בורא אלה,
המיץ במספר צבו מרבעינים המצקויח איש לא נדע. אז זה פוסוק, פוסוק בישעיה, אומרים את זה בהפטרה של נחמו, לא? נמצא באחד מהפטרות שקוראים משיב את הנחמתם. מה אומר הפסוק? תרים את העיניים, תסתכל ותראה מי בורא אלה. מה רואים בצבא השמיים? רואים המויצי במספר צבא, עניין המספר, הגבולה. כן? יש פה כן הגבולה מצד אחד. ומצד שני, מרוב עוינים והמצקוי הכי שלא נדע. למרות שיש פה עניין של מדידה והגבולה, מספור, אף על פי כן, הם חזקים באופן של לא, לא, לא נפסדים, איש לא נדע. אז יש פה חיבור של גבול עם בלי גבול. זה מה שרואים בצבא השמיים. צד אחד, כל אחד מהם מוגבל, ויש מדידה והגבולה, יש שמש אחד, יש ירח אחד, יש הרבה כוכבים, אבל גם כן, כל אחד מבין שיש מספר מסוים, למרות שאנחנו לא יודעים כמה זה, אבל יש גם, יש את המספר צבאון, ויחד עם זה, יש בהם כוח בלתי מוגבל, שזה רואים בזה שהם לא נפסדים, שבכל התקף, מבין? עוד מעט יסביר. הוא אומר, הרבה שתי, ומכל אחד מישראל, שיסבוינם, ונשמע ישראל, נשמע ראשתי וסום מורה מניכם. כך כתוב בזויה. שמע זה ראשתי וסום מורה מניכם. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מבקש מיהודי שיתבונן, שמע, שמע מלושן אבונה, איזבנינוס. ומה צריך את האיזבנינוס? בעניין שסור מורה מניכם. להסתכל בצבא השמיים ולהתבונן בהעומק של צבא השמיים, תגיע להקורא בעניין של האחדוס פשוטו. על ידי זה יוב אל הווי יכול עד לאן תוחד שעניין האחדוס פשוטו. אז ביתו, הרב חופר, לא עוזר את זה. זה עצום, איך שהרבה, עד הסוף. כן? גם פה אנחנו רוצים לחפש לא סתם וורד של בלי גבול. כאן אנחנו גם רוצים להגיע לאחדוס פשוטו. אנחנו לא מבטרים. הרבה מחפש את העצמות. הרבה מחפש את העצמות בכל דבר. אנחנו רוצים להגיד שיש פה ביטוי של בלי גבול, והביטוי של בלי גבול זה בהנברואים הגשמים, בהתחלה בצבא השמיים. אבל כמו שהרב הולך להגיד שעל ידי צבא השמיים זה הגיע גם בצבא אורץ, ומה מתגלה פה? איזה גדלוס? לא רק גדלוס של גילויים, אלא גדלוס של אחדוס פשוטו. הגדלוס שבעצמוס. זה ההמשך העניין פה במים. זה מה שאומר, שאיזבוינינוס יגיע, שסעו מורה מניכם, שמע, ואיך זה גומר שהווי יחוד? איזה עניין באיזבוינינוס של הווי יחוד? לא אחדוס הווי כפי שזה מצד גילויים, אלא אחדוס הווי כפי שזה בעצמוס. ולא שנחסיד את זה נקרא יוחיד. יש אחד ויש יוחיד. אז בעמק ההסבנים של אחדוס הווי בשמה ישראל זה להגיע לקורא שבתוך האחד נמצא יוחיד. זה נקרא בממורם של הרבא, זה נקרא החיבור בין יוחיד ואחד. מצד אחד פסוק כתוב והווי אחד. תמיד בחסידס אנחנו יודעים שהווי אחד זה כבר איפה שיש פרוטים ושם יש אחדוס. אבל איזה אחדוס? לא האחדוס של גילויים, האחדוס של, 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 של שלימוס, אלא האחדוס של עצמוס, איך עוד הפושט? וזה נעשה על ידי האיזבוינינוס בסעום מורה מניכם. איך אני מגיע מסעום מורה מניכם להבין את האחדוס פשוטו? אז זה הרבה מתחיל להסביר. ובאר על זה שעל ידי האיזבוינינוס במגוד לא מעשה חור, בו לידי הוכח שגם צבו הורד שם כיום רק במין ולא יביש שלא חיינם עליהם או רבו ולא ימגודו. זה העבוד שהרב רוצה להגיד. אתה מתחיל את ההסבינוס הוא מורה מניכם. הפוסק אומר תסתכל בשמיים, אבל אני לא מתכוון שתישאר בשמיים. זאת אומרת ההסבינוס מתחיל מצווה שמיים כי שם זה יותר בגילוי, אבל דרך ההסבנת השמיים תגיע להקורא שגם בצבא אורץ שהם כיום הם במין ולא יביש שלוחי נמר עליהם או רבו ולא ימגודלו, הנה גם בוהם ישנו עניינה בלי גבול, לא רק בלי גבול בכוח אלא גם בלי גבול בפועל. מה הוא אומר? המדרש אומר צבא השמיים כיום הם באיש וצבא אורץ כיום הם במין. מה הפירוש במין ובאיש? אז הפירוש הוא בפשטוס. פה למטה בעולם שלנו יש את מין האנושי, מין החי, מין הדוימה, מין הצמח, יש מינים. איך קוראים לזה בספרדית? ספסיאס.
אז כל העולם מורכב ממינים, ספסיס, יש מין הזה, מין הזה. אבל הדבר עצמו לא קיים לעולם. המין קיים לעולם. מין האנושי קיים תמיד. כל זמן שיש עולם, יש מין האנושי. אם העולם יתקיים בלי גבול שנים, יהיה בלי גבול. אין סיבה שמין האנושי ייפסק. זה שאומרים שיטה אלפי שנין, זה לא קשור, זה בגלל רוצן הבאיר. אבל מצד העצם העניין, כוח הילוד שמשם מגיע מין האנושי, הוא כוח אינסוף. והסכים לו ממנו בניין הדייד. זה אינסוף. אבל דרך זה מין החיים, מין הדייד. אנשים שואלים, יש בעלי חיים שנאבדו, שאין יותר. זה לא חיסרון בלי גבול שלהם. זה בגלל שיש אנשים רעים, שרוצים לעשות מזה ביזנס והורגים אותם, וכמובן הבן אדם יש לו כוח הבחירה, הוא יכול לעשות הרבה דברים שמקלקלים את הבריאה, והוא גם כן יכול לקחת ובגללו נגמר, יש בעלי חיים שלא קיימים יותר כי הרגו אותם, לא נתנו להם להתקיים, אז זה לא חיסרון מצידם. החוש, הכוח, המין מצד עצמו הוא נצחי, זה נקרא כיום עם המין. בצבא השומעים אומרים כיום עם האיש. איש זה לא כוונה איש, כוונה איש, הכוונה אוכחת, החפץ, הדבר, האיש, הירח, זה לא רק מין הירח, זה אותו ירח עצמו שהשם ברא לפני 5,700 וכל כך וכך שנים, אותו ירח נמצא גם עכשיו, ועל דרך זה אותו שמש, אותו וכולי, כל נברא, זה נקרא כיום מביש. אז מה אומרים? אם אתה מסתכל בצבא השומעים, אתה רואה מה גודלו, בלי גבול, כיום מביש. כיום ובאיש זה ביטוי של בלי גבול. נצחיות. זה ביטוי של בלי גבול. נצחים ברוצן הבירה, כמו שאמרנו בתחלת המים. זה ביטוי של בלי גבול. זה רואים בצבא השומיים גם כן. זה שהנברואים של צבא השומיים חזוקים כיהי מבורום, וזה בעצם מה שהפוסק עצמו אומר. שאו מורה מניכם, ראו מה כתוב בסוף הפוסק. איש לי נדע. איש לי נדע פירושו שהם כיום ובאיש באופן של... של קיי מבורום, הם עם כל התקף עכשיו כמו ברגע הראשון, לא השתנו. זה מצד הבלי גבול של הקדוש ברוך הוא שמתגלה בצבא השמיים. בצבא האורץ לא רואים את זה. הדברים כן נפסדים בעולם. הדברים לא נשארים באותו תקף. הם נחלשים, משתנים, נפסדים, אין להם את ה... או לא רואים בהם את הבלי גבול. לכן אומרים מורבו, בצבא האורץ ההסבוננו זה לא בגדלו, זה בעניין הריבוי. הריבוי גם כן זה אפלו, יכול לבטא, מבטא משהו מהגדלו, כשבורך הוא בכך שמתבטא בריבוי. אבל זה לא נגיע למיימר שלנו. יש מיימורים שמדברים מהו אפלו בעניין הריבוי. כאן במיימר זה לעבוד. כאן הוא רוצה להגיע לעבוד של בלי גבול. אז לכן הוא רוצה להדגיש שיש את העניין של מגודלו גם במורבו. זה מה שהוא אומר פה, שגם אחרי גם בצבא אורת, על ידי ההסבורים בצבא השומעים נגיע למסקונה שגם בצבא אורץ, למרות שבצבא אורץ יש בהם עניין של שינויים וחלישוס, אף על פי כן יש בהם גם כן מיילס הבלי גבול, לא רק בלי גבול בכוח אלא גם בלי גבול בפועל. עד כאן, לא? מאוחר.